כל אחד יציג את השם שלו ואת הדיקטטור האהוב עליו. נתחיל. הדיקטטור האהוב עליו? ג'רי הראל לא אוהב דיקטטורים, נקודה. אהרון נבון ועזבי. יאללה, מר חבוב. בר חבוב כהן. כן. דיקטטור בני זה יורבה. וואו, יפה, חזק. ממש חולה. טוב, רינת אדרי, והדיקטטור שלי זה אמא שלי. הוא אהוב עלייך? כן. אוקיי, ושמך הוא? אני אפרת כשר, הדיקטטור האהוב עליי זה ביבי. אוקיי, קצת דילמה. אוקיי, כן, כן, נכון. הוא יודע לדבר. תכלס הוא איש... אני אוהבת לשמוע אותו. בינתיים, כאילו כמה אני באמת אוהבת לשמוע אותו. הנאום שלו באו"ם, וואי, אני... היה פשוט הס בבית, ממש שקט. אני חולה עליו שאני מדברת. הוא רוצה להגיד לנו גם את הדיקטטור שלך ואת שמך? כן, אתה צריך להציג אותך ואת הדיקטטור האהוב עליך. יש? אריאל? תציג את אנחנו עצמך. רוצים שתציג את עצמך ואת הדיקטטור האהוב עליך. בדיוק בדפוס. רגע, צ'רלי צ'פלין נחשב? הוא לא דיקטטור. כן. אריאל אלבום נעים מאוד. אהלן. אהלן. אוהבים אותך אריאל. אני בן 28. מה עוד יש? סטודנט. אוקיי, חלאס. מי הדיקטטור? נראה לי גם דיקטטור האהוב עליי. סטלין. אני מניח שקליגולה. קליגולה, הולך, רץ, לא יודע מי הוא, סבבה. תסביר, בקליפ הבא הוא מסביר. שר רומאי שעשה חגיגות סקס מטורפות ושם את אוקיי, אני איתו. את הסוס שלו בתור חבר סנאט. אוקיי, אני איתו. אני עם אריאל. זה קליגולה. ומכאן, אפרת תמשיך. יאללה, לא, אני כבר הצגתי. לא, תמשיכי לעשות עם זה מה שאת רוצה. טוב, מה עושים בכיפור? בוא נראה דיבוב מצחיק, הרי היה לי פנטזיה לראות את זה, לעשות מרתון כל הכיפור. הולכת זה רחוק. באמת כיף לעשות את זה. שלי מדי. קצת רוחניות. ביום הרוחני הזה. היום הקדוש שלנו. מה זה רוחניות? רגע, הכיפור הראשון שלך שאתה עושה כיפור בעצם. אז בואו נמחא כפיים, רבותיי, זה... רספקט. כל הכבוד, רעות. אנחנו אוהבים אותך. רעות. רינת, סליחה. לא. כי אני לא שתיתי מספיק קולה היום. כבר נכנס. נכנס קיבוץ. זהו, מה זה רק שנה הבאה. אין כפרה יותר. עד שנה הבאה. תראי מה הדבר הזה. אני אוהב פיסקי פיצה. כן. מישהו ראה את הסרט איירון מן? איירון מן? כל השניים. כן. כל השניים. יפה. מי שר את השיר של איירון מן? סבא. מה? תחתוך. מה, למה אני חושבת? או שתחתוך את הבקבוק, שים את זה בבקבוק. בואי עוד כמו שם תוציא קולה. היא מצית את רינת. קולה, איפה יש קולה? במקרר. לא, אין קולה, יש משהו דמוי קולה. יש נס. למטה. מתחילים לזהות